שלום, כאן קובי לפיד. שלום, כאן אמנון דנקנר. אתמול היה שוחד בפוליטיקה, וזאת הייתה תוכנית שערת לא פחות מכל הפופוליטיקות. זו תוכנית... גלי צהל השעה 9, באולפן אהוד גרף עם החדשות. שר המדע סילבן שלום מכחיש הבוקר את הפרסומים כאילו יחליף בתפקידו את שר האוצר יעקב נאמן בתוך כחודש וחצי. חמת נחלן. לפי שעה גוברת התמיכה בכנסת להצעת החוק להקדמת הבחירות שתובע מחר לאישור בקריאה טרומית. Yeah.
תקשיב, מצלמה זה יותר נוח מכזה על הראש. שמה? כן, איפה שהחמור. וזהו, זה פחות או יותר שטר. יש קצת כוח, לירון, לא נורא, אבל יש קצת כוח. אה, חדש שאני אגיד. תראו לבין הבצור.
אמור להיות אף פעם. זה חלק מה... שלא יהיה לו כבד מדי שעתי. אוקיי, בסדר גמור. ואולי יוכל גם, אני לא יודעת אם יוכל לצלם תוך כדי. אתה רואה את זה, ועבר לו, ויש שם בלימוד את התצפית? כן, כן. אוקיי, כל מיני. לא, תראה את זה שם, את הילדים האלה. אוי, ראית איך הם ירקו? יש לך את זה? כן! מה אתם פחדים כבר? הם מביאים לכם? חכה, חכה, עובר עוד רכבים. יבוא עוד רכבים.
קצת כזה. לא, למה? אה, כן, Thank you.